שלום לכם. הגיע הזמן לעשות לחם חדש, הלחם נגמר, לחם חיטה מגלעין שלם, ככה אני קורא לזה, לא מלא ולא ריק, שלם. חיטה, ולזה נוסף פשטן, חמנייה, דלעת, משהו בסביבות 1.5 קילו של חומר יבש. קודם כל צריך לטחון את גרעיני חיטה, פשטן, בקיצר הכל יהיה תחון, אני לא שם גלעינים שלמים, כי לא בריא לילדים קטנים. ואם ילד קטן ירצה לטעום את הלחם, אבוי לנו, לעבודה. עד שאכין את כל, אתחן את כל הגרעינים, אני אכין טסט של שמרים יבשים. הרעיון הוא 15 גרם לקילו שמרים יבשים, אם זה 1.5 קילו עד 23 גרם. סוכר, קמח, קמח כמובן, קמח חיטה, לא קמח לבן. מים, ניתן זה לעמוד, לראות שזה מבעבע כמו שצריך. בינתיים נעבוד. שתי כפות של קמח. סוכר. כף. מים. אמורה להיות בלילה, קצת צמיחה. עכשיו אני לא מוסיף שום חומרים נוספים, לא סילן ולא מולסה ולא שום דבר. זה הצבע וזהו. אם יש עדיין פתיתים לא נורא. מלמעלה אני זורה עוד קמח לכיסוי. ונשים מלמעלה צלחת או משהו כזה כדי לבודד את זה מהאוויר החיצוני. הערה לגבי מי שרוצה בעצמו לטחון אוזניות, או מגיני אוזניים יותר נכון אוזניות. אוזניות לא עוזרות פה. אם אתם לא רוכשים אוזניות להגן על אוזניים, מגיני אוזניים, אל תתחנו חיטה ושום גרעין אחר. עוצמת הרעש שנמדדת בדציבלים, היא חורגת מעבר למה שהאוזן יכולה לקלוט, ואז יש פגיעה פנימית של האוזן והראש המסכן שלנו. אתם לא רוצים לשמוע? זה הסיפור. עד שאני אעבוד עם המקסחת הזאת, שכל הזמן צריך ללחוץ על הידית, את שארית החיטה, גלעיני חיטה, שמתי במג'מיקס, ואני אכניס לפה עוד את שאר הגרעינים, כי זה יכול לעבוד עצמאית, לא תוכן כמו המכשיר הזה, אבל עדיין עושה חלק מהעבודה, וזה גם טוב. לכאן אני מוסיף 100 גרם של פשטן. נראה אם זה הרבה. לא, נראה בסדר. ו-50 גרם של חמנייה ודלעת. אוקיי, כמו שאומרים בעברית צחה, נמלכתי בדעתי. בגלל שגם החמניה וגם הדלעת, הגלעינים כבדי משקל, אז הוספתי 100. סך הכל יש כאן 300. זאת אומרת, אנחנו מגנים בערך ל... לא בערך, אלא כאילו 300 של גרעינים יבשים. מכל סוג. זה נוצר אבק, ולא כל כך בא לי לנשום אותו, אז נשים פה סגירה. יש לי את הכובע פלסטיק, אבל הוא לא מבודד באותה צורה, כמובן כמו גומיה. אז זהו, יצאנו לדרך.
כפי שהדגמתי גם במטחנות האחרות של התבלינים, הבעיה של הלהבים שהם בנויים כך שהם לא מערבלים כמו במכונה הזאת. כאן הלהבים הפוכים, ולכן יש לנו את התנועה הסיבובית מבחוץ פנימה. כאן זה מסובב סביב עצמו ולא עושה את עבודתו נאמנה. לכן אני מטה את זה על הצד, למרות שזה מאוד לא בריא, לא למנוע ולא לתושבת פה, התושבת העליונה, עדיין אני רוצה שזה יכסח את הגרעינים בצורה כזאת. לידיעתכם. אוקיי, עשיתי פה טעות מאוד לא לעניין, וזה לטחון את החיטה ביחד עם הגלינים, כי מה שלגלינים יש אחוז לחות מאוד גבוה, ועכשיו יש לי בעיה לטחון את החיטה עצמה. זהו, אז כדי לטחון הכל לחוד, כל דבר לחוד, בעיקר את הגרעיני חיטה, ורק אחר כך לטחון את ה... תראו מה קרה פה, לטחון את הגרעינים עצמם. בסופו של דבר, אני לא יכול להימנע מלייבש את התחינה, כיוון שאני לא מצליח לטחון את גרעיני החיטה מהטעות הפטלית שעשיתי, וזה להוסיף חמניות ובעיקר גרעיני דלעד שהם רבועים בשומן וכמובן רטובים, זה יצר לי בוצה שהיא לא נטחנת ואי אפשר לעשות לחם עם גרעינים שלמים של חיטה. לכן אני אייבש ואתן לזה להתקרר ונקווה שנצליח לטחון כמו שצריך. היות והסתבכתי עם הסיפור הזה של הדגנים, כמו שאמרתי, אחרי שטחנתי מה שטחנתי, עדיין נשארו גרעירים שלא ברי פיצוח, אז מה שאני עושה עכשיו, אני נשאיר את זה במדימיקס, אבל הפעם אני לש אותם, או תוכן אותם, עם נוזל. וכך זה גם מרכך את הגרעינים, דגנים, מה שלא יהיה, ונעביר את זה ללישה במכונה אחרת. זהו, עכשיו נעביר את העיסה מהמג'ימיקס, ואחרי זה נוסיף את יתרת הקמח היבשה. מים ו... מים, מלח, שמן. שמרים, יתרת הקמח, והשמרים, תפכו להם להענתם. אוקיי, הוספתי פה, עד עכשיו הוספתי פה 700 cc של מים, יש לי פה עוד 300 עם השארית של השמרים ששתפתי מהדפנות, ניתן למכונה לרוץ ונוסיף מלח ושמן, כף מלח שיתחיל להיות בצק, אני אוסיף שמן. שלוש כפות שמן. נגביר מהירות.
זהו, מספיק. כן, בצק דביק. נגרד את הקירות, אני אשים פה קצת שמן, כדי שאוכל אחר כך להסיר את הבצק מהכלי, וניתן לו לטפוח עד שיכפיל את עצמו. ניקח קצת זמן, אחרי זה נמשיך. עוד הערה, לא עשיתי שימוש במים, בסך הכל היו פה 800 סיסי מים על קילו 300 של חומר יבש. במקום להילחם עם הקערה, נעביר את זה לקערה. זהו, הכי פשוט. נקדרר אותו, קצת נלחץ אותו, וניתן לזה לטפוח. קצת שמן מלמעלה, שלא יתייבש. כן, שמן של הצלנים. יאללה, הדפחה. זהו. דפח. איזה ריח נפלא. אוקיי, יש לי כאן שמן יווני. 0.2%. נהדר. נחתוך לשתיים. לא רוצה לשחק איתו יותר מדי. מעוברר יפה. אני יוצק שמן לתוך התבניות. לא צריך למרוח יותר מדי על הקירות, כיוון שהשמן יידחף כלפי מעלה. בואו נראה בכמה טעיתי. זה שוקל קילו 30, והשני שמונים גרם הפרש. טוב, סביר, פחות מעשרה אחוז. אוקיי, קצת גלגול ונכניס לתוך התבנית. עכשיו אתה לא רוצה לשחק יותר מדי, לא רוצה לשחק יותר מדי, זהו, תן ללחם לטפוח שוב ולתנור. לא לשכוח כלי עם מים לאידוי. זהו. הלחמים מוכנים? לא ראיתם, זה גם לא משנה. זריתי פה מלח הימלאיה, שיהיה קצת טעם מלוח, ונפרוס. בסך הכל הלחם יצא צר, כי חילקתי לשניים. ולכן הדבר הנוח ביותר זה פשוט פרוסות בלחנוס, אז נקבל פרוסות ארוכות.
כן, הקליפה קשה. יופי של פרוסה. טוב, ריח, אין מה להגיד, כן? גם חיטה, גם פשטן, גם דלעת, גם חמניה, גם שמן זית יוצא מן הכלל. זהו, נחתוך כמה פרוסות, ובזה סיימנו.